מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו רוצים כעת לדבר על הלכות אתרוג. אתרוג, אז לפני שנדבר על ההלכות של האתרוג, איזשהו דבר שזכינו ללמוד אצל הרב, אליהו עליו השלום, שהייתה לו ממש אהבה גדולה לכל אתרוג שהוא היה בודק, ממש אהבה. וכל מי שהיה אצלו פעמים הרבה, וזכה לראות אותו בודק הרבה, אז די זוכרים דבר פלא כזה. הוא היה אומר, יש יותר טובים, חפש משהו יותר טוב, וזה, המקרים הכי גרועים, הוא היה אומר, קשר לריבה. אבל את המילה פסול הוא לא היה אומר. ושאלנו אותו פעם, למה אתה לא אומר פסול? אז הוא היה אומר, אם לא קשר ליום ראשון, אולי קשר ליום שני, למה נגיד עליו פסול? ואולי שזה דעה שכן מכשירה, וברגע שאתה פוסק בעולם הזה, ואתה אומר על משהו פסול, אז כמו שפוסקים כאן בעולם הזה, פוסקים גם בעולמות העליונים, אז למה תציע על זה שם של פסול? אז הוא היה נזהר מאוד לא לומר, על שום אתרוג את המילה פסול. וגם, היה לו ממש אהבה לכל אתרוג. למשל, כולם זוכרים את הסיפור, סיפור מפורסם, אני ראיתי אותו בעיניים, שכל אתרוג שהוא היה בודק, הוא היה זוכר אותו. ולפעמים היו מביאים לו ארגזים של אתרוגים לבדיקה, ואחרי שבוע היו מביאים אתרוג מאחד, הוא אומר, אני בדקתי אותו, ואמרתי עליו כך וכך. אפשר להגיד שזה כישרון, זה חוכמה, זה זיכרון, אבל באמת יותר מכל דבר אחר זה אהבה לאתרוגים, הייתה לו אהבה גדולה למצווה הזאת, ממש אהבה למצווה, ואנחנו זוכר שהוא היה תמיד מזכיר את רש"י, רש"י בתקיעת שופר כתוב, הגמרא שואלת למה תוקעים כשהם יושבים וחוזרים ותוקעים כשהם עומדים, הגמרא אומרת כדי לערבב את השטן, אז רש"י אומר, מה מערבב את השטן? תוספות מסביר ששומע תקיעת שופר, חושב שמגיע שופר אחרי משיח וכו'. וזה הפירוש המפורסם. מה רש"י אומר? כשרואה שישראל מחבבים את המצוות, נסתתמות טענותיו. והיה לו ממש אהבה גדולה למצוות, אהבה גדולה, כולנו מכירים גם את הסיפור, שכמה היה אומר לנער בר מצווה, כמה היה מייקר את היום הנחת התפילין. והיום הנער בו מצדה לך, עיקר הסיפור של המצווה, זה חיבור מצווה שיש לך מחבב את המצווה, שאתה אוהב אותם, שאתה מאשק את התפילים. חיבור המצווה זה נקודה מאוד משמעותית, והיה לו חיבת מצווה מאוד גדולה. להוסיף, קשור לרב עליו השלום, שמרוב חיבה שאתה אוהב מצוות, מסופר עליו, וגם זה אנחנו מכירים אין ספור סיפורים, שמהאתרוג שהוא היה מברך עליו, היו עושים ריבה, והקורות היו משתמשות בו ונפקדות. והטעם, כי זה כתוב, שירי מצווה מעכבים את הפורענות, וארבעת המינים זו מצווה. אז אנחנו מדבר היום על כמה הלכות שלמדנו מהרב עליו שלום, בתחום הזה של אתרוג. קודם כל, באופן כללי לגבי אתרוגים, הרב תמיד היה אומר, עדיף אתרוג תימני. סריטות כאלה ואחרות, כן? לא שפוסלות אותו, אלא סריטות שלא פוסלות, מאשר אתרוג אחר. למה? מכיוון שהיה בעבר מחלוקת גדולה על אתרוגים, האם אתרוג מורכב זה חסר, חלק ממנו זה לימון, או שמה לא, לא קרה, בסוף זה אתרוג. והרב נקט, כמו שנוקטים רוב ככל רבני ישראל, שאתרוג, אתרוג שמורכב הוא אתרוג חסר, אז אם זה אתרוג חסר, אתה יהיה מרשום לוודאי פסוק, מי שאומר שבכלל זה לא אתרוג, זה תרכובת של אתרוג ולימון, אתרוג של אתרוג ודברים אחרים, אז תמיד הרב היה אומר, עדיף אתרוג לא מורכב מאשר כל דבר אחר, והוא היה אומר, הדרך לפתוח אותו זה מסורת, אבל מלבד מסורת אתה פותח אותו, אתה רואה אם בפנים זה, יש משהו לימוני או שזה כולו בשר.
ולכן הרב הרבה שנים היה מעדיף להשתמש באתרוג תימני שגדל בארץ, ולא באתרוג של חוץ לארץ. כל שנה, בבא סאלי עליו השלום היה שולח לו לרב, אתרוג מרוקאי, מעודה, נקי, מבריק, שאין כדוגמתו יפה. והרב היה תמיד מסתכל וממש אוהב אותו, מחבב אותו מאוד, אבל לא היה מברך עליו. הרב סיפר שפעם הבא סאלי שאל אותו, בירכת על האתרוג שלי? אמר לו, נינעתי בו. ולא שאלתי אם נענעת, שאלתי אם בירכת. אמר לו הרב, אני מברך רק על אתרוגים של ארץ ישראל. זה אתרוגים ששורה במשכינה. אז גם עוד עידור מצווה שהרב היה מאוד מקפיד עליו, והיו מביאים לו אתרוג קלידרי וכל מיני אתרוגים ממקומות אחרים, והוא היה לוקח אותם, משתי הסיבות. קודם כל, מעדיף אתרוג של ארץ ישראל, למשל אתרוגים של חוץ לארץ, שגדלו בארץ, ודבר שני, הוא חשב שהאתרוגים האלה הם יותר מודרים, מצד העניין שלה, שאין בהם הרכבה, אתרוגים התימנים, בימים הגיעו לרב דרוקמן אתרוג שמצאו אותו באיזה ודי בארץ ישראל, שהוא ממש נראה כמו אתרוג תימני, והרב היה מעדיף אותו יותר מכולם, הוא אומר, זה אתרוג ארץ ישראלי, זה הכי טוב, שהוא הכי קרוב לאתרוג התימני, אין הרבה כמוהו, אבל אתרוג תימני זה הכי קרוב לאתרוג הארץ ישראלי, ולכן זה הדבר הראשון שצריך לשים לב לב. דבר שני שצריך לשים לב, באתרוגים, זה לא, אין חשיבות לפיתם. זאת אומרת, בדרך כלל, פיתם זה, יש כאלה שזה זן עם פיתם, שזה זן בלי פיתם. הבעיה היא, באתרוג שהיה לו פיתם ונחתך הפיתם, שאז לפעמים זה פוסל אותו. אז צריך לשים לב, באתרוגים האלה שיש להם פיתם, שלא ישבר הפיתם. עוד דבר שקשור להלכה לשנה זו, בדרך כלל ההלכה אומרת, תפתח בכל יום ראשון, תפתח צדק וכפות מרים, ביום ראשון הכוונה, ביום ראשון אתה חייב בכל מקום, ובכל השבעת ימים רק במקום אשר יבחר השם. אז השנה שלא מברכים ביום הראשון. בכאורה אפשר להשתמש בתרוג שחסר, כן? ביום השני זה קשה. השאלה היא, האם באמת השנה אתה יכול להקל וכמו זה תרוג חסר? פעם אמרו לו, לרב ככה, אז הוא אמר, חמור מאוד מהתור, מה שאתה אומר לנו. למה? כמעט, אתה אומר, אני יוצא מתוך הנחה שלא יבוא משיח, לא נהיה בית המקדש, ולא, למה אתה יוצא מתוך הנחה הזאת? אדם צריך להכין את עצמו באתרוג, הכי שקשר גם ביום הראשון, ובעזר השם יתברך, יבוא היום, ונזכה לקחת אתרוג שבעה ימים לפני השם, ולכן, אם אין ברירה, אין ברירה. אבל לכתחילה, ברוך השם, היום בארץ ישראל יש כל כך הרבה אתרוגים, כל כך יפים, כל כך מעודרים, כל כך משובחים. זה פשוט חבל על הזמן לראות דברים שלא היו. מי שקורא את ההלכות של ארבעת המינים, עובד אותם, רואה כמה הם הסתבכו בהדסים לא קשרים, והדסים יבשים, ואתרוגים בכלל, זה היה, יש כל כך הרבה סיפורים, על אנשים שמכרו את העולם הבא שלהם בשביל לזכות לאתרוג. כי זה היה דבר נדיר. יש סיפור על הבן שחי, שהוא מספר, שהיה אתרוג אחד בבגדד. אתרוג אחד בבגדד, מה אתרוג? אנחנו היום, שמעתי פעם, אם אני זוכר טוב את המספרים הנכונים, שמעתי פעם מישהו שאומר, שאם אני זוכר טוב את המספר, אז זה אחד מסוחרי האתרוגים הגדולים סיפר, שפעם הם היו מוכרים כל שנה, 3,000 אתרוגים, 4,000 אתרוגים, ובשנים האחרונות הם מוכרים מיליון אתרוגים. מיליון אתרוגים. מיליון, מי צריך כל כך הרבה? יש לנו במדינה, כן, מיליון אתרוגים הם משווקים, מחמת שיש, ברוך השם, ביקוש גדול לאתרוגים. אני עוד זוכר שהיינו ילדים, הרב לוקח אותנו לראות איך מוכרים אתרוגים במחנה יהודה ובמאה שערים. שם היו איזה 10 דוכנים, ופה היו איזה 10 דוכנים. כשבאתי לצפת, לא היה דוכנים שהייתי. וברוך השם היום, מלאה הארץ. מלאה הארץ החיבה לאתרוגים, זה דברים היפים. זה הכל הייתה הקדמה. לא נסתכלתי את האתרוגים עצמם, יש לנו אתרוג. אני מקווה שנוכל לראות אותו כאן. הכלל, האתרוג הזה זה אתרוג עם פיתה, כן?
ותמיד כשאתה צריך לבדוק על קשות של יתרון, אתה צריך להסתכל קודם כל מאיפה מתחיל החותם שלו. אתה בודק את רוגע, אתה בודק אותו מהחותם. למה מהחותם? כי אם יש בחותם איזשהו פגם, אין שינוי מראה נאמר, אז זה פוסל. בשאר האתרוג, זאת אומרת, מהחותם ולמטה, רק אם זה בשניים, שלושה מקומות. אבל מהחותם ולמעלה, זה רק אם, אפילו אחד. אז לכן, אתה קודם כל בודק בחותם, האם יש איזשהו שינוי מראה, כן? אז אם אנחנו מסתכלים פה, הנה, יש פה למעשה, אתם יכולים לראות את זה, יש פה שינוי מראה. מה זה שינוי מראה הזה? זה ממש, אתם רואים פה, פה זה כבר ספק, זה גם שינוי מראה. וזה בולט, זה לא דרך גידולו. אז, אבל זה ספק אם זה בחותם. באמת זה לא בחותם. החותם מתחיל מפה. כן? אז פה לא. אבל אם אתה מסתכל פה, לא צריך אפילו משקפת בשביל לראות אותו, יש פה הרבה דברים. למשל, פה זה עלה. עלה שעשה איזה מכה, זה נקרא דרך גידולו. יש על זה מחלוקות, אבל זה נקרא דרך גידולו. זה למשל, אלה מתחת לחותם. זה ממש לא דרך גידולו. אבל פה יש 1, 2, 3, 4. אז הם אמרנו שאם יש פה מתחת לחותם, 2, 3 זה כבר פוסל. בחלק העליון, הנה, יש לנו פה, זה לא, זה נראה עלה בקושי רב, הנה, אבל זה לא נראה עלה. אז יש לנו פה מקומות שנראים כמו עלים, אפשר להכשיר אותם, אבל יש לנו פה בחותם, אחד שהוא לא עלה, ואם אלה זה כבר פוסל, במקום אחד, ובתחתית יש פה הרבה מקומות של שינוי מראה. אז אם יש לנו שניים, שלוש שינויי מראה בתחתית, זה לא קשר. ובתרוג הזה אנחנו לא יכולים לברך עליו, לא נאמר עליו פסול, כדי איך שהרב לא היה אומר פסול על אתרוג, אבל כן, אנחנו לא משתמשים, משתמש ולא חסר אתרוגים מודרים. צריך לדעת שבחלק מהאתרוגים יש אפשרות לנקות את האתרוג. והרב היה לפעמים שואל את האדם, אני יכול לנקות לך את האתרוג? זאת אומרת, יש לפעמים איזשהו לכלוך על האתרוג. אם אתה לוקח כיסם חד, דק, אתה יכול לקלף אותו, בלי להחסיר את האתרוג. ולהחסיר, זה הדבר השני שפוסל בעצם. אמרנו שינוי מראה זה דבר שפוסל, וחיסרון זה דבר שפוסל. אז אם אתה יכול לקלף בעדינות את השינוי מראה, באופן שבו האתרוג לא נחסר, זה אפשר. רק מה שצריך לשים לב ולהיזהר, כשעושים דבר כזה, אתה יכול לפסול בטעות את האתרוג. אז אם אתרוג של... ואתה מרשה, אז אתה אומר, אוקיי, אני מרשה, הדבר הזה אפשרי. אבל אם האתרוג הוא לא אתרוג שלך, אז אתה לא יכול לסכן את האתרוג. והרב תמיד היה אומר, שלפעמים אדם, מתוך זה שהוא בודק אתרוגים ומחפש אתרוגים, אז הוא עלול לפסול, ודבר הזה דבר חמור, שאדם פוסל אתרוגים. אז צריך לשים לב, אתרוג חסר פסול, אתרוג חסר זה דבר שצריך להיזהר בו, הרב אומר, צריך לשים לב לפעמים, אתרוגים חסרים, זה מתחבא ליד העוקץ, מה זאת אומרת, עוקץ, זה החלק הזה של האתרוג, כן? איפשהו מקובר פה, מקובר לעץ. הרבה פעמים כאן, במקום הזה, יש תולעת שמנקבת ומחוררת. אני פעם זוכר, הייתי נוכח, שמישהו הביא לרב אתרוג, $1,000. באמת, אתרוג שאין כמו יפה. כשראיתי שהוא בא, אז הוא בא, התקבח, שמח, קראה לרב, והרב תמה, למה הוא מגידו? שמה אתה אומר את האתרוג? אתה אומר שהאתרוג הזה $1,000 ויקר וכו'. אז מה אתה כל כך משתבח? אמרו לרב, הרב תסתכל על האתרוג שלי. לא באמת בא לשאול, אלא בא להתגאות. אני זוכר איך הרב עשה את זה.
הייתי נוכח. היה ככה, לקח את האתרוג, הסתכל על ככה, ממש פחות מדקה. וואה! כשהרב אמר למישהו, האתרוג פשוט. אכלתי איזה שניים, לא, לא. לא, אכלתי איזה שני קבב, לא יותר, לא. אולי אפשר להשתיק פה את האנשים, יש פה איזשהו רעש, תודה. הסתכל על האתרוג ואמר, הוא אומר, הייתי אצל הרב הזה והרב הזה, איך אתה אומר לי, לא קשר. אומר, תסתכל, הראה לו ליד העוקץ, חור של תולעת, ממש מתחת ל... עוקץ, תולעת עשתה חור, אכלה, וזה התכסה על ידי העוקץ. אבל אם אתה מסתכל טוב, היית רואה ככה מתחת לעוקץ, רואים את החור הזה, הרב בשנייה אחת קלט אותו. שאלנו אותו אחר כך, איך? אומר, כתוב על אתרוג, אל תביאני רגל גאווה, ראשי תיבות. כן? כשאדם בא עם אתרוג, וכולו גאווה, וקנה אותו $1,000, וכמה שהוא זה, ואתה רואה שהוא בא בשביל להתגאות, אמרתי בליבי, לא יכול להיות שאתרוג יביא את אדם רגל גאווה, כנראה יש חיסרון באתרוג. הסתכלתי, ראיתי אותו. אז אני אומר לגבי חיסרון, צריך לשים לב, כן? חיסרון זה דבר שיכול להיות עם קוץ שעשה חיסרון, עם תולעת שעשתה חיסרון. צריך לשים לב, חיסרון זה חיסרון ש... החסיר באתרוג עצמו, וזה, כמו שאמרנו, דבר שביום הראשון פסול, ביום השני לא. צריך לשים לב לב, הדבר הזה לא יהיה. אנחנו, כמו שאמרנו, משתדלים שגם השנה, שביום הראשון זה שבת, אנחנו משתדלים שלא יהיה אתרוג קצר, אנחנו מאמינים שיבנה בית המקדש של מהרה בימינו אנו. יש דבר נוסף באתרוג שהוא נקרא יבש. אז תסתכלו על האתרוג הזה, אתם רואים... שכל החלק הזה יבש, אפלם זה יבש, או להגדיר אותו על תח הזזית, לא יודע איך להגדיר את זה, כי באמת זה, לא, זה בשום אופן לא גדולה של האתרוג, הדבר הזה שיש פה באתרוג, זה פשוט יובש, והוא פוסל את האתרוג, בלי שום ספק, או מחמת חזזית, או מחמת שאנחנו אומרים ש, שזה יבש. בימינו, כמו שאמרנו, זה דבר נדיר. הרב יכול להראות שוב? מחילה. אתם רואים? עכשיו את כל היובש, שזה חזזית שעלתה עליו, כן? או שזה יובש, כך או כך, האתרוג הזה, אנחנו לא יכולים להשתמש בו. כן. יש, אנחנו נביא כאן אתרוגים נוספים, האתרוג הזה, כמו שאנחנו רואים, אז כל מה שהזכרנו מקודם, יש לו כמה דברים מיוחדים. אחד הדברים שיש פה, אם אתם רואים אותו, זה הגידול הזה שיש באתרוג. כן? זה כמו כמין יבלת כזאת, לאתרוג שהיא יוצאת ממנו. היבלת הזאת היא גם כן, יש בה שינוי מראה, והשאלה, האם זה פוסל או לא פוסל. במקרה הזה יש לנו פה עוד אחד כזה, עוד יבלת, ויש פה עוד שינוי מראה, מכיוון שיש לנו כבר שלושה שינוי מראה באתרוג. מחילה, אנחנו לא רואים את הזה, יותר גבוה. שם, אתם רואים את הראשון, את היבלת הראשונה, כן? שהיא, מטבע הדברים, עם צבעה משתנה, וכבר השתנה. כן, יש לנו פה אחד שינוי מראה נוסף. אתם רואים אותו. נעשה רגע לחבות את החשמל, זה יותר קל. רואים? לא. לא, אבל רואים יותר טוב בלי חשמל, החשמל מסנגר את האתרוג. כן. יש לנו פה למטה, שזה מקום שבדרך כלל יש שינוי מראה, צריך לדעת לשים לב, האם למטה זה שינוי מראה, או שזה גידול,
כי בדרך כלל למטה נמצאים העלים. במקרה הזה, זה לא נראה, זה, אם אני מסתכל פה, זה אולי אפשר לומר דרך גידולו בקושי רב, כן? אבל אין ספק שזה לא דרך גידולו, הדבר הזה שאנחנו רואים פה, וזה לא דרך גידולו. כן? למרות שהוא נראה בצבע של האתרוג, והוא נראה יפה. האתרוג נראה יפה, אבל יש פה מתחת לחותמו, שינוי מראה אחד פה גדול, שינוי מראה שני פה גדול, שינוי מראה שלישי פה גדול, שלושה שינוי מראה, אין בהם אפשרות, אין אפשרות להתיר אותם. אז מחפשים אתרוג אחר, יש לנו פה ארגז, זה מלא אתרוגים, אנחנו מחפשים, לפעמים אדם זוכה למצוא בפעם ראשונה, לפעמים הוא מוצא אתרוגים רק בפעם השנייה ושלישית. פה למשל, קל מאוד לראות, כל האתרוגים שהבאנו זה אתרוגים עם פיתם, האתרוג הזה פה רואים שהפיתם שלו שבור. אתם רואים? הפיתם השבור? אז אם הפיתם שבור, זה חסר. כן, אתם רואים פה? את הפיתם השבור? רואים את הפיתם, זה פיתם שבור. כשפיתם שבור, אז זה חסר. אז הרבה פעמים אתה לא צריך בכלל לחפש, אתה רואה את הפיתם השבור, אל תתקרב לאתרוג הזה בכלל. זה פיתם שנשבר. כן? טוב, נחפש אתרוג נוסף. רגע, איך אני יודע אם הוא שבור או שהוא נפל ונשאר? רואים שיש פה תחילת פיתם. יש פה תחילת פיתם, ותורגים בלי פיתם, אז אין פיתם. אבל באתרוג הזה יש פיתם, זה לא שאין פיתם, רק שהפיתם הוא שבור. רואים אותו שהוא שבור. אם אתם מסתכלים טוב, אתם יכולים לראות. פיתם הוא שבור. בסדר? טוב, נחפש אתרוג נוסף. נשוא, יש לנו פה אתרוג עם פיתם, כנראה שהפרדס הזה פרדס של פיתמים, עם פיתמים. באתרוג הזה יש סיכוי טוב שהוא יהיה כשר. הנה, פה יש לנו עלה. זה קוראים בלטלח בדרך כלל. אתם רואים את העלה הזה? יש פה עלה שפגע באתרוג, זה לא נקרא שינוי מראה, כי זה דרך גידולו, כן, יש פה עוד כמה כאלה, עלים כאלה, אז אולי זה לא מהודר, מכיוון שזה נראה לעין, אבל זה לא פוגע בקשרות שלו. אני מסתכל על האתרוג, אתרוג עם פיתם, הפיתם שלם, פוג, יפה, פוג יפה, אפשר בהחלט לברך עליו. לגבי, הסכמנו כעת, כן מודר, לא מודר, להזכיר דבר מאוד מעניין שהיה אצל הרב עליו השלום, כשהיה שלום עליו שלום אותו על מודר, זה מודר או לא מודר, אז הוא היה אומר, מה בעיניך? כשאנו באים אליו בתור ילדים, אמרו לו, אבא, תבחר לנו את רוב טוב, הוא אומר, תבחר את האתרוג שאתה אוהב. כי מהודר זה מה שיפה בעיניך. אתה התנהל לפניו במצוות, נכון? זה אלי ואנדבר, התנהל לפניו במצוות. אתה צריך משהו שנאה בהגדרה של בני אדם, כן? אז בעיניך זה יפה, לרוב בני אדם זה יפה. אז תבחרת את רוג הכי יפה בעיניך, עליו אנחנו אומרים, התנהל לפנה במצוות. אז אמרנו, יש לנו כבר את רוג אחד קשר. יש פה את רוג, שמראהו החיצוני הוא מאוד יפה.
אתם רואים אותו, אבל כמו שרואים כבר בהתחלה, יש פה בעיה. מה הבעיה? פה יש שריטה. שריטה שממש החסירה באתרוג. אני מקווה שאתם יכולים לראות אותה. והשריטה הזאת התמלאה, אבל לא בכולה. שריטה כזאת זה בדרך כלל נוצרת על ידי קוץ, שישב כאן ונדנד על האתרוג והחסיר בו. אז אמרנו חיסרון, וגם חיסרון וגם שינוי מראה. הרב אבל היה אומר תמיד שיש דעות שאומרות שחיסרון שהתמלא הוא לא חיסרון, כי הוא התרפא כבר, וזה נקרא דרך גידולו. הרב לכתחילה לא היה פוסק ככה, אבל אם היה מישהו בא ואומר לו, אומר, יש דעה שמתירה. הנה, אם אתם רואים את החיסרון הזה, שריטה שהתמלאת. אוקיי. מה ההבדל העקרוני בין קוץ ששרת לעלה ששרת? מאוד פשוט, הקוץ ששורט הוא אוכל בבשר. אז נקב שהוא לא החסיר, זה לא חיסרון. אבל כשהקוץ שורט, הוא שורט בגלל שהוא יושב ליד האתרוג, והאתרוג זז והעץ זז, ואז הוא שורט, כמו שראיתם פה, לכל האורך ומחסיר. לאט לאט הוא אוכל. הוא אוכל וזה מרכיב. אז האתרוג מנסה לרפות את עצמו עם הגלד, כמו שראיתם, אבל לא בהכרח הוא מצליח למלא את הגלד. יש מי שאומר, ברגע שיש גלד, אז זה כבר מלא, וזה לא נקרא חיסרון. אבל מכיוון שזה מחלוקת, אנחנו לא רוצים לברך שישה ימים ברכות, ספק ברכות להקל, לכן אנחנו מחפשים את רוב יותר מבודר. כמו שאמרנו, ברוך השם בדורם יש הרבה אתרוגים מבודרים. הנה. אם יש לי אתרוג שכל הראש שלו מלא שריטות של עלים, עדיין נאמר אותו דבר שהוא קשר? עלים זה קשר. אולי זה לא מעודר, אבל עלים זה לא פוגם בקשרות. אולי הוא פוגם בעידור, זה יפה, אבל לא פוגם בקשרות. פה, אנחנו רואים אתרוג שיש כתם שחור. אתם רואים אותו? זה כתם השחור. בראש של האתרוג. חבר את החשמל עליי. הוא כתם שחור. רואים אותו? ממה הוא נוצר? כתם כזה, לפעמים אפשר להוריד אותו. הנה, ירד. צריך לשים לב שהרבה כתמים, הם פשוט יכולים לרדת. יש דברים שלא יכולים לרדת. פה, זה קוד שנסתם, זה ודאי לא יכול לרדת, אם פוצעי את הסתימה הזה יפסל. הנה, יש פה עוד שחור, הורדתי אותו. מגלה לכם סוד של מגדלי אתרוגים. מגדלי אתרוגים שיש להם הרבה אתרוגים, רוצים למכור. לפני שהם מוכרים את האתרוג, הם לוקחים ספוג ומים וסבון, ועושים להם ממש שטיפה, מאוד ספוג עדין, לא ספוג כמובן ששורט. ובדרך כלל בשטיפה הזאת יורדים הרבה מאוד מהלכלוכים של האתרוג. במקרה הזה, אם היו שום שטיפה, זה היה יורד. למה? לפעמים אנשים קונים לא יודעים שזה אפשר לנקות את האתרוג. פה אפשר לנקות. את האתרוג הזה אי אפשר לנקות, כי יש לו הרבה שינויי מראה שהם לא עלים, כן? שתבינו, לא שרוב האתרוגים הם כאלה, ביקשנו שיביא לנו אתרוגים שיש בהם מורכבויות ושאלות, ושנוכל ללמד. האמת היא, מה הגודל של אתרוג? אז כתוב שזה קבצה. ואני זוכר שפעם אחת הגיע לרב עליו השלום, איזה יהודי זקן, מבוגר, הביא אתרוג, גודלו קבצה. אני ראיתי את האתרוג, מיד שראיתי אותו, ראיתי שהוא קטן מדי. אז רציתי לומר, זה לא קשר. אבל הרב כנראה קלט אותי לפני שפתחתי את הפה, עושה לי ככה סימן עם יד, אל תגיד כלום.
לא אמרתי כלום, אז לקח את האתרוג, בדק אותו, הסתכל, מגדלת והכל, ואחרי שהוא בודק אותו, אומר האתרוג הזה, מאוד יפה, מאוד יפה, אבל צריך לשקול אותו, לראות אם יש בו את השיעור, אז הוא הביא משקל, שקלו את האתרוג, באמת האתרוג היה קצת יותר מהגודל של קבצה, הוא אמר לו, תשמע, תשים לב שהאתרוג הזה, בהמשך החג, אתה צריך לבדוק שלא יתמעט, לא יתייבש. אז תשים לב לאתרוג, ובאמת זה כך היה. יש גם הלכה שאומרת שאתרוג צריך להיות צהוב, לא ירוק, כן? והרבה פעמים אתה רואה אנשים שלוקחים אתרוגים ירוקים, למה זה מותר להם? כי זה עוד מעט, זה הגידול שלו. אבל הרב היה לפעמים אומר, אתה יכול להציב לאתרוג, איך אתה מציב אותו? יש לך לפעמים כתם ירוק, הנה פה למשל יש לנו כתם ירוק. האתרוג כולו צהוב, יש לך פה כתם ירוק, זה לא הדר. אז מה אתה עושה? שם לידו תפוח, התפוח גורם לו להציב. כנראה שיש חומרים בתפוח שמתנדפים, שהם מספגים באתרוג, וגורם לו להציב. שוב, האתרוג הזה, אתרוג גדול, אבל זה לא גדול, יש גדולים באמת. כמה הגודל המקסימלי? באמת אין הגבלה בגודל של האתרוג. חמנו אמרו, על רבן גמליאל שהיה, לוקח אתרוג בשתי ידיו. זאת אומרת, אתרוג ענק. למה אתרוג ענק הוא לקח? כנראה, כדי שיהיה זה אלי ואנבר. בכל מקרה, צריך לדעת שאתרוגים גדולים, לרוב קשה למצוא אותם שהם מודרים. למה שהם בדרך כלל נשארים משנה לשנה. מה אומרת, אתרוג זה פרי עץ אדר שהוא דר באילנו משנה לשנה. אז כל שנה הוא צומח עוד וצומח עוד וצומח עוד, אבל כשאתרוג צומח הרבה שנים, אז יש לו הרבה יותר סיכוי להישרט, להיפגע, ולכן אתרוגים גדולים, אבל בדרך כלל אתרוגים שקשה למצוא בהם קשרים. אם יש לך אתרוג כזה קשר, זה נדיר. לכן כשאדם מחפש אתרוג, שיחפש אתרוג לא קטן מדי, לא גדול מדי, כדי שיהיה יותר מקבצה, יהיה יפה, זה אלי ואנבר, אבל תורמים גדולים, הסיכוי למצוא שם משהו קשר או מעודר, הוא רחוק מאוד מאוד, אם יש דבר כזה, זה ממש נדיר ביותר. נמשיך עוד מתורגים נוספים. שוב אמרתי, אל תחשבו שכל התורגים בדורנו הם בעיות, זה במיוחד התורגים, ארגז שהבאנו מתורגים של בעיות. כן, פה שוב אנחנו רואים מתורגים שיש בהם הרבה שינויי מראה, בחותם ולמעלה, אפילו אחד פוסל פה, פה יש הרבה שינויי מראה, ואנחנו נחפש את התורג אחר. האתרוג שיש לו סיכוי להיות קשה. לא. יש פה שינוי מראה. פה יש לנו עלה. קודם כל זה האתרוג בלי פיתם. אתם רואים? ורואים שזה לא שהיה פיתם ונפל, אלא בלי פיתם. האתרוג הזה תחתית נקי. באתרוג עצמו נקי, יש פה ושם שינויי מראה, אבל זה גידולו, זה גידולו, גידולו, גידולו. כשלמעלה פה יש לנו אחד שהוא דרך גידולו, ואחד שהוא כתם שחור. אולי אפשר להוציא אותו. פה צריך באמת לקחת פיסם, ולנסות להוציא את הנקודה השחורה הזאת, ולראות אם היא חיצונית, אפשר להוציא, אם היא פנימית, אי אפשר אותה להוציא. צריך זהירות. אם הרב יכול טיפה להתרחק, אנחנו לא רואים את את האתרוג בצורה ממוקדת. רואים את האתרוג? כן. רואים את הנקודה השחורה? נקודה שחורה כאן, יש נקודות שחורות שהן קטנות, שהן דרך גידולה, ממש זעירויות. לא רואים אותם, זה נקרא דרך גידולו. נקודה השחורה הזאת היא גדולה, וממש לא דרך גידולו. זה יכול להיות מריסוס, יכול להיות מדברים אחרים. בכל מקרה זה אחד, אבל זה בחותם, לכן זה פוסל.
אז הנקודה השחורה הזאת היא פוסלת, אנחנו רואים אותה, אבל הגידול, העלה הזה הוא לא פוסל, כי זה דרך גידולה. טיפה... רואים? טוב, הפלאפון לא כל כך רואים. זה ממש. לפעמים, אם אני מסתכל ממש קרוב לאתרוג, אני רואה נקודות שחורות קטנות. אני רואה לפעמים מין משהו שנראה כמו קורא עכביש לבן. מה המרחק שצריך להסתכל על האתרוג? קורא עכביש לבן, זה בדרך כלל הבלט הלך, שזה דרך גידולו, אין בזה בעיה. הבעיה הגדולה ביותר הם לא בקורא עכביש לבן, אלא בנקודות שחורות. נקודות שחורות בדרך כלל זה לא דרך גידול. אז הכלל הוא, מה שאתה רואה, כשהאתרוג נמצא, כך, באופן כזה. אם אתה רואה את האתרוג, ככה, לא, אתה, זה מה שאתה רואה. למה אנחנו מסתכלים ככה, באופן כזה? אם יש לך דבר שאתה לא, שאתה רואה אותו עכשיו, ואתה לא יודע מה הוא, אז אתה אומר, אני אסתכל עם זכות מגדלת, אז אני אסתכל באופן שכזה, אבל אם אתה רואה נקודות שחורות קטנות, פה יש נקודה שחורות, זה דרך גידולו. זה לא דבר שהוא נדיר. יש חיני פה במקרה זה יוצא, יש חיני שלא יוצאים. אז נקודות שחורות קטנות, קטנות כאלה, זה לא הבעיה. נקודות שחורות, כמו שהראיתי מקודם, נקודה שחורה גדולה, וזה לא דרך גדולה, וזה דבר שאנחנו אוסרים. יש סיפור מעשה על כשר ומעודר שהיה עם הרב עליו שלום, שזה מעשה שסיפר לי מישהו, הוא אומר שהוא היה ילד, הוא חסך כסף לקנות אתרוג מעודר, ואסף, ולא היה לו, ואם יש לו לא היה כסף, אז הוא הלך, עבד פה, עבד שם, חסך, הלך לשוק, ראה שם מישהו שמחר אתרוג, כתוב בקופסה מעודר. קנה את האתרוג, היה מבסוט, יש לי אתרוג מעודר, בא הביתה פתח, לא נראה לו כל כך מעודר. ואז, אמא שלו הולך לרב, תשאל אותו. הוא בא לרב עם הקופסה, ילד קטן, בן 13, יתום אפילו היה, ובא לרב, אמר לרב, מסתכל, האתרוג הזה קשר או לא קשר? לא מסתכל, אמר לו קשר. אמר לו, אבל כתוב מעודר? אמר לו, לא, זה לא מעודר. זה קשר. אבל אני כתוב, שילמתי, מעודר. אז הוא ככה יוצא מהבית, ומישהו שממש יוצא מבית הרב, הרב קורא לו. הרב קורא לו, הילד יושב עם האתרוג הקשר שלו, והרב מראה לו אתרוג מאוד יפה, מעודר. אמר לו, הוא מצא חן בעיניך. הוא מסתכל, אמר לו, בטח. נוזה מעודר, נוזה מעודר. אמר לו, הרב, תוסף את החלפות, ניתן לך את המעודר, אפילו ייתן לי את הקשר שלך. אמר לו, כן, אם הרב רוצה, אני מסכים. הרב נותן את האתרוג המעודר, לוקח אתרוג הקשר. אמר לו, לך לבתך לשלום. הם מבסוט, מאושר, בא הביתה. מספר לי אמא שלו, תראי מה שהרב עשה את עסקת חליפין. כך וכך הוא אמר שהאתרוג שלי הוא קשר, הביא לי אתרוג מעודר במקומו, והיה מאושר ושמח. אמא שלו מסתכל את האתרוג הכי יפה בעולם. התפלט, אבל הרב נתן, נתן. מגיע למחרת הילד לבית כנסת של הרב, עם האתרוג המהודר שהרב נתן לו, ומסתכל ורואה שהרב מברך על האתרוג הקשר שלו. הוא התפלט. מה זה הדבר הזה שהרב... אבל הרב עשה את זה בשביל שהילד הזה יהיה לו שמחה ועולה לו עוגמת נפש. אני הייתי עם הרב באותו יום, וראיתי אחר כך שהוא בא הביתה, הוא לקח אתרוג אחר, יותר מעודר ונענע בו. אבל היה לרב חשוב מאוד שהילד היתום הזה, יהיה לו שמחה. שמחה, כתוב, ושמחתם לפני השם הלפיכם. אם הוא לקח אתרוג שהוא לא שמח בו, מה עשינו? הוא כל כך יתייגע ויגע ויתום, ותוכל. התורה אומרת במיוחד על חג הסוכות, גם על שבועות וגם על
שיש מצווה לשמח את הגר, את היתום ואת האלמנה, מצוות עשה מן התורה. אז הרב אמר, אני הלכתי מצווה לשמח גר, יתום ואלמנה. וגם אחר כך עשיתי את הנענוע בלי מה שאני צריך בכנסת, לעשות את הנענוע עם האתרוג הכי מגודר שיש. הרב בבית עם האתרוג הכי מגודר שיש. וזה תמיד הרב היה מזהיר ואומר, אל תסתכלו בקנקן, אלא במה שיש בו. מה זה בקנקן? אמנה בקופסה. כתוב מעודר, לא כתוב מעודר, כתוב, איך תדע איך זה עשו, מי עשה. הרב בעצמו סיפר שפעם אחת, אין לו בעיה עם אתרוגים, עם הדסים. אז לא מצא, אמר, נלך למחנה יהודה. נלך למחנה יהודה, ראה שם מוכרים הדסים, וראה שם את זה, בלי מלא הדסים. התחיל למיין ולבדוק, אומר לו, המוכר, מה אתה בודק? אלה, כולם הכשיר אותם, הרב אליהו. הרב אומר, מה אני אגיד לו? אמר, טוב, בסדר, אני מסתכל. הוא אומר, לא, הרב אליהו הוא רב גדול, הוא רב חשוב, מה אתה בודק? זה הרב אליהו, כולם הכשיר אותם. הרב אליהו אמר, בחיים לא בדקתי את ההדסים. אבל ככה, מוכרים בשוק. אדם צריך להיזהר. זה שאמרו לו, הרב אליהו בדק, הבדץ בדק, הוא בדק, זה דברים בטלים. זה, תבדוק. תסתכל בעצמך, מה שכתוב, אל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש לו. אנחנו לא למדנו כתפול את חודי פורגים, למדנו ככה בכללות, אבל באמת אדם צריך לדעת שגם את רוב דומה ללב, את רוב דומה דוד המלך כתוב, יש הרבה מעלות לאתרוג, ומד הרב היה אומר שהאתרוג תמיד הוא קרוב לערבה, אם האתרוג זה הצדיקים, אז יש להם את הערבות לאנשים הפשוטים ביותר, אבל מה שחשוב לדעת, היום ברוך השם יש אתרוגים מהודרים שבמהודרים, אני ראיתי היום אתרוגים מהודרים שבמהודרים, במחירים ממש נוחים, ממש זולים, ואם פעם היו נוהגים שרק החזן או רק לרב יש אתרוג, היום ברוך השם יש מציאות שכל אחד יכול להיות אתרוג, וההלכה אומרת שאדם צריך לקנות גם לבן שלו אתרוג, לאו דווקא שהוא בר מצווה, כמו שציצית, אתה לא מחכה לבר מצווה, לא כמו תפילין שאתה מחכה לבר מצווה, זה כמו ציצית, כן? זה לא דין שצריך לשמור עליהם בקושה כמו תפילין, אלא כמו ציצית, אז אתה מגיל קטן צריך לדעת, להיזהר, לתת לבן שלך, רגע שהוא מתחיל כבר לדבר, ומתחיל להבין, תן לו את המינים קשרים, לא קסולים, תן לו ארבעת המינים קשרים, מכיוון שהחובה הזאת היא חובה על כל אבא, על כל, ועל כל ילד, במין חינוך, כמו שאתה מרגיל אותו במצוות אחרות, תרגיל אותו גם בזה, אני עוד זוכר שפעם אחת, כמו אבא עליו שלנו, לקח אותנו יותר ילדים בכנסת, בקריית משה בירושלים, היינו אני ואחי, והרב כמובן, והחזן, כנסת גדול, מלא אנשים, ארבע אתרוגים, ארבע לולבים, ארבע אנשים בסך הכל. ואחרי שאנשים כולם, כל המבוגרים מסתכלים עלינו, אנחנו שני ילדים עם ארבעת המינים, ולרב בסדר, ולחזן בסדר, ובאו ואמרו לי, בטח זה לא קשר. אני עד היום זוכר את הנעלבתי, מה זה לא קשר? הרב הלך איתנו ביחד, ללכת לקנות את ארבעת המינים האלה, ובדקנו אותם אחד אחד, ושילם עליהם. מה לא קשר? קשר, בטח שקשר. השאלה אם מותר לתת לבוגרים לברך על אתרוג של ילדים? ביום הראשון, לא. ילד קטן לא יכול להקנות, וכתוב, הוא לקחתם לכם. אבל בשאר הימים, כן, יכולים. זה היה בשאר הימים, נתנו להם לברך על האתרוגים שלנו, כן? אבל מה שזה עשה, שלשנה אחר כך, כבר לא היינו רק ארבעה, כבר היה הרבה יותר, האנשים האלה לא היה נעים להם. הילדים הקטנים יש ארבעת המינים, ולנו לא יהיה, איך יכול להיות? אז הם קנו גם, כן, ואני זוכר, הייתי שם לפני כמה שנים, כל בית כנסת היה מלא אתרוגים ולולבים, באותו מניין. אשרי עם ישראל, אשרי מאשר חלקם, שזה החיוב, וזה הערך, וזה החיבה, וזה המצווה, וזו המעלה שלה. יהיה רצון שהאמת הקדוש יוכלו לזכה אתכם כולכם, לקיים את מצוות ארבעת המינים, ושמחתם לפני השם ולוקחם שבעת ימים, אמן. אני מחילה, אני ככה אשאל עוד שאלה, הרב אמר שאי אפשר לסמוך
על הכשרויות של ה... אם יש לי את רוק השור, עטוף, כתוב אליו שהוא א' א', לסמוך, לא לסמוך. אל תקנה את הקופסה סגורה. לא רוצה לומר חליל את הביטוי חתול בשק, חס ושלום, כי זה לא חתול ולא שק. זה אתרוג קדוש, קדוש וחפץ מצוין. אבל אל תקנה אתרוג בקופסה סגורה. תפתח את הקופסה, תסתכל, תראה, א', שאין שם שינוי מראה, ב', שתראה שאין שם חיסרון. אם אין שם שינוי מראה, אין חיסרון, אז זה באמת א', א'. ואם יש שינוי מראה אפילו אחד, אז אם זה בחותם, אמרנו, זה פוסל. אם זה לא בחותם, זה לא פוסל. אבל אם יש יותר משינוי מראה אחד, אל תיגע באתרוג הזה. כאילו, זה לא א', א'. זה לא א', א', תחזיר אותו, קח אותו, תחזיר אותו. קח אחד אחר. אבל אל תקנה אף פעם קופסה סגורה. עד הסים, אתה עוד יכול להסתכל דרך השקית, אם זה באמת משולש, אם באמת לא משרועלים. הרבה, אתה יכול להסתכל, כן? לולב, אתה ודאי יכול להסתכל. אבל אתרוגים חייבים לפתוח את הקופסה. אתה קונה, פתח. אל תשאיר את הקופסה סגורה. תסתכל, לא טוב, תחליף. אולי הוא קשר, אבל אתה לא אוהב אותו. תראה שאתה אוהב אותו. אז זה הדבר הטוב ביותר. אני אחזור על השאלה, בגלל שאין שווקים ובעצם הרבה אנשים מזמינים ארבעת עמים אליהם הביתה, בן אדם מקבל את זה בקופסה סגורה, מה יעשה? אם הוא פותח את הקופסה והוא רואה שיש בעיה עם האתרוג, אז הוא יכול להחזיר, זה עדיין על פי הלכה, הוא לא מוכריע לקחת את האתרוג, בתנאי שהוא לא פסל אותו, אתה פותח את הקופסה, אתה רואה את האתרוג, אתה רואה שהאתרוג הזה הוא לא בסדר, מה שבדרך כלל מקובל אצל הסוחרים, שאם רב כותב לך, האתרוג הזה לא בסדר, אז הם מחזירים. אז גם פה, אם אדם מקבל את האתרוג, קודם כל, קיבלת האתרוג, תפתח. גם קיבלת אותו בדרך הבאה, הביאו לך אותו הביתה. לא רוצה לכם, אני אחת אבקש שלא רוצה אותו. תגיד לא מתאים לי. בדרך כלל, מי שהביא לך, יש לו כמה אחרים, יחליף לך. עצם העובדה שאתה קיבלת את האתרוג, ובאמת בסוף, זה לא מה שביקשת, ביקשת מהודר, ויש בו חיסרון, או שני מראה, ואתה לא מחויב לקבל את האתרוג. בסדר? עכשיו אני אשאל עוד כמה שאלות, שהן קשורות לנירות של האתרוג. אתרוג עם גרטל, אתרוג עם פיטן, אתרוג יש כמה זנים. מה, יש איזה עדיפות, איזה מדרג עדיפויות בזנים, מעבר לתימני. אני מדבר בזנים הארץ ישראלי, אמרת אתרוג של ארץ ישראל בעדיפות. עכשיו, בזנים הארץ ישראלים, האם גרטל עם פיטן, ירוק, צהוב? לגבי גרטל, שאלתי פעם את הרב, אומר, אם אתה אוהב, כך, אתה לא אוהב, לא כך, אל תיקח, זה עניין של הלב שלך, זה בעיניך מעודר, תיקח, הגרטל. צהוב זה ודאי עדיף. פתאום או לא פתאום, זה גם הרגל. אני זוכר שפעם הייתי במניין של כסף של מרוקאים, הייתי באתרוג תימני שבדרך כלל אין לו פתאום. אמרו לי, מה זה בלי פתאום? אמרתי, מה זה קשר? אבל הם נוהגים עם פתאום. האתרוג המרוקאי הוא אתרוג שיש לו פתאום. אז זה מה שהם נוהגים. אתה נוהג עם פתאום, אתה רוצה את פתאום, קח פתאום. אתה רוצה גרטל, קח גרטל. אתה לא יכול להגיד לאחר, תיקח גרטל, קח פתאום. זה לא יבא. למחשב את הלב שלך, ההדר שבעיניים שלך. מה שכתוב ירוק שהוא... אני אחזור על השאלה. המשנה ברורה כותב ירוק, ירוק שהוא פחות טוב, וראינו תמונות של הרב עם אתרוג ירוק, הרוב התימנים שהיו לפחות בעבר היו ירוקים, היום יודעים להציב אותם יותר.
אתרוג שהוא ירוק שהכוונה לא קשר, זה אתרוג שהוא בוסר. זה אתרוג שהוא לא קשר. אבל יש כאלה שגיון כשמבשילים, זה הצבע שלהם, ואם תשאיר אותם קצת, אז הם יהיו צהובים. אז האתרוגים האלה הם בסדר. שהם אתרוגים בשלים. זה הצבע שלהם. אז אין בזה חיסור. שאלה, השנה הרב, אנחנו, אין לנו מצווה מדאורייתא. אנחנו, השאלה אם לחפש באותו הידור כמו שחיפשנו שנה שעברה, או לא? מי אמר שאין לכם מצווה דאורייתא? אולי זה בני מקדש וכן יהיה דאורייתא. אז אדם לא בודק אתרוג בהנחה שלא יהיה דאורייתא. זה גם זלזול במצווה. התורה אומרת, ראה צדר, אתה אומר, אני אחפש את הזול, חס ושלום. במיוחד אני אומר, אנחנו בארץ ישראל, ארץ ישראל מלאה אתרוגים בשפע עצום. אז מה ייקח אדם יעשה לעצמו, כמה כבר עולה ארבעת המינים? היום ארבעת המינים זה דבר זול. פעם ארבעת המינים היה מחירים מאוד גבוהים. היום ארבעת המינים זה דבר זול. אני מחכות אותו לקנות לכל בני ביתו בסכומים נמוכים. אז לכן, לא צריך להקל את הקול הזאת, אתה אומר, אז אני שונה זה לא דאורייתא. אשמח שהרב יסיים בכמה מילים על החשיבות של המצווה בפני עצמה. כתוב שאנחנו נעניים לשני דברים. אחד, להודות לאשם, שברא את ארבע אורחות השמיים ואת השמיים ואת הארץ, ואחד, להרחיק דברים רעים, כן? אנחנו בדור שבו, ברוך השם, זוכים להרחיק מעלינו את כל המסלימים והמקטרגים, אלה מצפון, זה החיזבאללה, ואלה מדרום, זה החמאס, אלה ממזרח, זה האיראנים, ואלה ממערב, זה אלה שבאים מהים, מרמרה, וכל אלה. את כולם צריך להרחיק. גם למטה זה מנהרות, גם למעלה זה קסם. ככה אנחנו צריכים לכוון, להרחיק שאנחנו בעצם הושיענו. צריכים לכוון שאנחנו נכנסים את כל המקטרגים. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על כל הטובות שברא את השמיים ואת הארץ ואת ארבע אורחות השמיים. באמת, צריך לדעת שעיקר המצווה זה השמחה. שאתה מנעניע בשמחה, שאתה שמח בארבעת המינים. ראינו, אנחנו ראינו בעינינו איך הרב היה שמח עם ארבעת המינים, ממש שמחה גדולה. ולא עוד אלא שגם הרבנית, אמא, שתאריך ימים בטוב ושותה בנעימים, גם היא הייתה מברכת על ארבעת המינים. הרב היה אומר, זה המנהג שלנו. וצריך לשים לב לזה, שגם אצלנו גם אנשים מברכות על ארבעת המינים. רציתי להגיד בהזדמנות הזאת תודה רבה לענף הצוות שסיפקו את האתרוגים. הם הביאו בהתחלה אתרוגים טובים ויפים לרב, אבל אמרתי להם, הבאתם אתרוגים יפים, מה זה עוזר, איך אפשר להעביר שיעור על אתרוגים יפים? אז הם הלכו והביאו עוד פעם אתרוגים, להגיד הם פסולים, אבל פחות יפים. אז סוחר בשם ענף הצוות שהשנה עובד עם בדץ ברכת אליהו, זה הזמן להכיר טובה.